נכון, שכחתי להגיד, סליחה שאני מפריעה חברים. עדיף שאני אפריע עכשיו מאשר שיפריעו אחר כך. טלפונים רק, לוודא שהכל על שקט. כן, שלא יהיה לנו איזה כזה. השחקנים עצמם אני בטוחה שכבר מזמן הפלאפון קרוב, נכון? בטח. מזמן. בדיוק, כן. אני השארתי פה בבית. חגית, אני תכף איתך. אני מצטערת, פשוט שכחתי ופסמתי אותם. באמת, חשבתי שלא קיבלת אותם. לא, הכל בסדר, את יכולה לשבת. טוב, חגית, קורות החיים שלך נראים לי די בסדר גמור, אבל את יודעת שלכל מקום יש את המבדק הפנימי שלו? ברור. יופי, אז אנחנו מוכנות להתחיל. חגית, אני רוצה שתקחי נשימה עמוקה דרך האף, ותשחררי דרך הפה. את מוזמנת לפתוח את העיניים. איך את מרגישה? מין רעננות כזאת, יודעת. נפלא. אז בואי נתחיל. חגית, אני אוחזת בידי חפץ. תאמרי לחגית, במה אני אוחזת? מה זאת אומרת? במה אני אוחזת, חגית? אמרנו בלי לחשוב. אוחזת בטלפון. יפה. ונניח שהטלפון הזה מצלצל. אני מבקש דוקטור ליכמן, שלום, ומה אפשר לעזור? שלום, אני מבקש לדבר בבקשה עם דוקטור ליכמן. רק שנייה, אדוני. חגית, אני עסוקה. אני עסוקה, תמצא שלא הודעה? כן. תמצאי לי שאני חייב שתמצוא לי את הצ'קים. אחרת אני אצטרך לבוא אליה למשרד ולשחוט לה את הגרון. שנייה, אדוני. יש פה שיחות כאלה? חגית, אנחנו באמצע סימולציה טלפונית. אדוני, אני פשוט די חדשה כאן. מעניין לי את התחת חתיכת נבלה. אין בעיה, אדוני, נמצוא את ההודעה שיהיה לך יום כתום. הוא אמר לך את שמו? לא. אז איך אני יודע מי יחפש אותי? אולי רק אחרי שהוא ישחט לי את הגרון? כמובן, שזה היה מקרה אמיתי, הייתי מוודא את מה שמו. נמשיך. חגית, אני רוצה שבבקשה שתתפקדי על הספה. אנחנו נשחק משחק אסוציאציות קצר. עגבניה היא ירק. בננה היא פרי. מספר כרטיס האשראי שלי הוא 20 בהחלט. אמא שלי היא נהדרת. אבא שלי הוא סבבה. אני שונאת מתמטיקה. אמרי לי חגית, לאחד ההורים יש אולי קשר למתמטיקה? אבא שלי הוא רואה חשבון. ומה הייתה תגובתו של אביך בזמנו לכך שאת לא אוהבת מתמטיקה? הוא היה קצת לא מרוצה. אז איך זה להיות האכזבה של אבא? אני לא האכזבה שלו. נמשיך. מאז ומתמיד הייתה לי נטייה השמנה. היית פעם שמנה. שמנונת. אז את היית מתבגרת שמנה. והייתה האכזבה של אבא שלו. לא הייתי מתבגרת שמנה, אבל אני לא הייתה האכזבה של אבא שלו. שום תקרה לא נפלה. עדיין. השאלה היא, אם את מסוגלת להגיד את זה בקול רם? להגיד מה? תגידי, אני הייתי מתבגרת שמנה. אני הייתי מתבגרת שמנונת. והייתי אכזבה של אבא שלי. תגידי את זה. אני הייתי מתבגרת שמנה והייתי אכזבה של אבא שלי. כן. אני מצטערת לשמוע. טוב, חגית, עכשיו אני אוציא דברים מהתיק ואת תגידי לי מה אני מוציאה. מחיאות כפיים. חגית, זה לא מחיאות כפיים. הטלפים. ואת מי הם פוגשים? דום! חגית, זה לא דום. היפופוטם. חגית, זה לא היפופוטם, תסתכלי על הפה. תמסך צעיר. תמסך בוגר. תמסך בוגר. עכשיו את תוציאי דברים ואני אחזור אחרייך.
טלוויזיה, רדיו, זיקוקים, אש, דם ותמרות עשן! מה עוד? מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, נפצים, נסראללה, שואה! מה עוד חגית? קני דלח, קריאת הולך, תפוחי אדמה! חגית, תעזבי את האוכל, משהו אחר. סכין, אמא לסכין חותכת! סכין חותכת בוקה! חגית, תעזבי את האוכל. תפוחי אדמה, תפוחי אדמה, תפוחי אדמה חוסמת! ברווז. את קיללת? אמרתי ברווז. את קיללת? אני אמרתי ברווז. המזכירה הקודמת לא קיללה יום אחד מחייה. תלך להתבייש המזכירה. מה אמרת? תלך להתבייש. שלום, רעיון עבודה הסתיים, את יכולה ללכת. זה לא מה קרה לי. אני אגיד לך מה קרה לך. את מקרה קלאסי, אבל קלאסי. של אגרסיה דיפרסיה מודחקת. תראו מי שמדברת, חתיכה פסיכית. יושבת פה כל יום ומדברת לעצמם פלא שאף אחד לא רוצה להתקרב אלייך ממטר. שתקי. תגידי, אני חתיכת פסיכית. שתקי אמרתי. תגידי, אני חתיכת פסיכית, למה את לא אומרת? חתיכת סמרטוט של אבא.